מה אנחנו מצפות מזוג שקוראים לו זלה וגספר? או גשפר. או גשפר. את רואה שיש מין כזה. מעל האס. נכון. היי לכם, דנה כאן. היי. ושחר כאן. ואנחנו הולכות לראות את השיר של סלובניה לאירוויזיון. ולהגיד מה אנחנו חושבות עליו. לגמרי. זלה היא הזמרת וגשפר. אנחנו נקרא לו גשפר. הוא המפיק. וה... מאבד. והם הולכים, תראה מה יש להם שם. לופר! אבל הזהירו אותנו לא לצפות לטוי 2. אין טוי 2. זלה שרה לבחור. לא, אל תעשי לי ספוילרים. בואי נשמע ואז תגידי לי מה היה לצאת. כאילו שאת הולכת לשמוע את הסלובנית ולהגיד, אה, היא שרה שירה אהבה לבחור. אני רוצה לנחש, אני רוצה לדמיין, אני רוצה לפתח את הסלובנית שלי. אנחנו מוכנות? כן. יאללה. יאללה זלה. יאללה זלה. אוקיי, מתחיל מאוד דארק, אבל עם כזה כוכבים. אוהבת את הדארקנס הזה, ושהם בלבן, וואו, תראה, זה מאוד בולט על הרקע. ביט טוב. זה בס? זה נראה לי בס, אני לא רואה את המיתרים. אוקיי, זו שפה מאוד מפתיעה, לא חשבתי שזה נשמע ככה. נה, היא נראית ממש צעירה. נראית בת 10. הם מחזיקים ידיים. גם מחזיקים ידיים, שזה מצד אחד מאוד מתוק. מצד שני, מה? מצד שני, מאוד עליו ומאוד לא עם הקהל. כן, מאוד מתמקדת. מאוד לא. שיר אהבה. יש פשטות כזאת, נכון? עד כדי כך שכאילו קצת לא ברור מה לופר עושה שם? אולי... אולי. הבמה פשוט מהממת. מהממת. והם נראים קצת כמו מלאכים כאלה על הרגע. כן. מאוד נעים. מאוד. אוקיי, אבל בינתיים תחושה מאוד חזקה שאנחנו בדיוק באותה נקודה בשביל כל הזמן. כן, נכון. הלופר מרגיש קצת זנוח, הוא לא במרכז העניינים. הוא נוגע בו, אבל כאילו אין... אין הפתעות שצצות מהלופר. זה חלק של מוזיקה שאתה שמענו. של הלחן שלה. כן. איזה סגנון ישראלי זה מזכיר לך? מטרופולין כזה, קצת אלקטרוני רך עם בחורות נוגות שרות כזה. דנה עדיני כזה. כן, היא גם מאוד דנה עדיני, כאילו הסלובנית נראה לי. עדיין באותה עדינות. תתפרץ, עכשיו תתפרץ. איפה הרגשות? לא, זה חוזר. זה כאילו... מנגינה שחוזרת על עצמה. הם בלופ בלופר. הם בלופ בלופר, ואין מה שנקרא הוק. אין איזה חלק בשיר שאת כאילו נתקע לך ואת הולכת איתו. נכון. סייל בסה סבבה. אוקיי, הנה, מסתכלת על הקהל. אוקיי, פנתה לקהל, נזכרה שם שם. נזכרה שם שם. הוא אמנם מאוד חמוד, אבל יש גם אנשים מסביב. וואלה! זהו? שיר שהוא קצת לא בטעם של אירוויזיון, I gotta say. איפה הבום? לא, לא קיבלנו בום. אין בום. על מה, על מה השיר? זה שיר אהבה. היא מתמודדת עם פחדים, בדידות ועצבות. אומייגאד, איזה נושא מוזר לשיר אירוויזיון. והיא קוראת לאהוב שלה לבוא אליה כדי ששניהם יגאלו אחד את השני מהמסע הכבד. מסע כבד של מה, זלה? וואו, אוקיי. אתם צעירים, אתם אוהבים, תנו לי מתיקות. אפשר לסכם שסלובנית זה סוג של טורקית? אבל אין שם את הדרמה. איפה הקלה מאיסטנבול? לא תקבלו את הקלה מאיסטנבול. רצינו את הקלה מאיסטנבול, קיבלנו את השושבינה מסלובניה. פחות, אין מה להגיד. זה נשאר כאילו באותו לבל. אולי המילים נורא חזקות? אולי, אבל העולם, רוב העולם לא דובר סלובנית. אוקיי, אז כמה גולגולים ניתן לשיר הזה? שלושה. שלושה. אני אגיד לך למה אני חושבת. פשוט לא מספק לנו את הניצוץ שאנחנו מחפשים. תשמעי, על השיר כשיר הייתי נותנת ציון יותר גבוה. אני חושבת שמבחינת הצ'אנס שלהם לאירוויזיון, מה השיא של סלובניה באירוויזיון? מקום שביעי. נשמח לראות אותם עולים מזה, אנחנו לא ממש חושבות שזה יקרה הפעם. הלוואי תרימו את ההופעה. תרימו. לתת, לתת בהרמה. זלה וגשפר, תודה לכם. בהצלחה לסלובניה, תודה לדנה. תודה שחר. ואנחנו נראה את החברים במאי בתל אביב.